ליגת ללצ'ה הינו ארגון התנדבותי בינלאומי, אשר הוקם בשיקגו, ארצות הברית, בשנת 1956. ללצ'ה פועלת במדינות רבות ברחבי העולם, ומהווה רשת תמיכה והעברת מידע בנושאי הנקה. המדריכות בארגון הינן אימהות, הרואות חשיבות בתמיכה באימהות בכל הקשור בהנקה. ליגת ללצ'ה ישראל תומכת באימהות במגוון דרכים, מפגשי תמיכה ברחבי הארץ, ומפגשים וירטואליים, אתר האינטרנט llisrael.org.il, קו התמיכה 1-599-525-821, ובקבוצות הפייסבוק בעברית ובאנגלית. מידע נוסף ניתן למצוא בדף הפייסבוק שלנו ובעמוד האינסטגרם ליגת ללצ'ה ישראל. דלקת בשד, מסטיטיס. מסטיטיס היא דלקת בשד, לעתים אך לא תמיד היא נובעת מזיהום. סימנים של דלקת בשד: אזור חם וכואב בשד עם אודם או פסים אדומים, חום, צמרמורות או כאבים כלליים המזכיר תחושה של שפעת. גורמים לדלקת בשד: האור הוא מערכת ההגנה הגדולה ביותר של גופנו. כאשר האור נפגע, ייתכן שחיידקים חדרו לגופך דרך פתמות פצועות או סדוקות. צינורית סתומה יכולה לגרום לדלקת מקומית לא זיהומית. טיפול שמרני בדלקת בשד: הכי חשוב לפנות חלב מהשדיים לעתים קרובות, כלומר חשוב להניק, לשחות או לשאוב כדי להוציא חלב מהשד בערך כל שעתיים. הכי יעיל הנקות או שאיבות תכופות, גם אם הן קצרות. בנוסף, רצוי לנקוט בצעדים הבאים: להניח קומפרסים קרים, עיסוי האזור בזמן ההנקה, נטילת תרופות אנטי-דלקתיות ללא מרשם כגון אדוויל, נורופן, אדקס, להפחית בפעילויות כמה שאפשר ולנוח. אם אחרי טיפול שמרני אין שיפור תוך 12 עד 24 שעות, יש חום מעל 38.5 מעלות, או שאת מרגישה חולה, יש להתייעץ עם רופאת המשפחה שלך לגבי נטילת אנטיביוטיקה. רוב הדלקות בשד נגרמות על ידי חיידק הסטפילוקוקוס, וחשוב ליטול אנטיביוטיקה מתאימה. האם עליי להפסיק להניק בעקבות דלקת בשד? ההמלצה במקרה של תינוק בריא היא המשך הנקה בזמן דלקת בשד והטיפול בה. דלקות חוזרות: הסיבה הנפוצה ביותר לדלקת חוזרת היא חזרה של הדלקת המקורית. במקרה זה, ההמלצה היא להמשיך בטיפול אנטיביוטי למשך 10 ימים. מומלץ לוודא שסוג האנטיביוטיקה מתאים למקרה. לקריאה נוספת: פרוטוקול לטיפול במסטיטיס של האקדמיה להנקה, שלפוחית כואבת בפתמה, בלב, צינורית סתומה. המאמר הותקן בנובמבר 2020 על ידי חנה קצמן ואורית לונגמן. קוראת ליאת סקיפי אטלס.